בו במציע דף חוף א', אנחנו מתחילים פרק שני, פרק אילו מציאות. אילו מציאות שלו, ואילו מציאות חייב להכריז. יש מציאות שאדם רוצה, הוא יכול לקחת אותם לעצמו, ויש כאלה שהוא חייב לעשות עליהם הכרזה, כדי למצוא את הבעלים. אז המשנה הראשונה מונה אילו מציאות שלו. מצא פירות מפוזרים. מה יש בפירות מפוזרים? אומר רש"י, נתייאשו הבעלים מהם, כדאמר בגמרא, והפקרן. לכן הרי אילו שלו. מעות מפוזרות, גם כן, הועיל ואין להם סימן עיקר, אז הבן אדם מתייאש, ואם כן הם כמו הפקר. אומר רש"י, וזהו טעם כולם. כריכות ברשות הרבים. כריכות זה אמרים קטנים. חבילות של תבואה ברשות הרבים. דווקא פה מדגישים רשות הרבים, משאר הדברים אין הדגשה. למעט רשות היחיד. ועיגולי דבלה. היו לוקחים תאנים ודורסים אותם בצורת עיגול. זה נקרא עיגולי דבלה. כיכרות של נחתום. זה גם כן לחם של המאפייה, אין לזה סימן. מחרוזות של דגים. מחרוזת עם מניין קבוע של דגים. וחתיכות של בשר. וגזי צמר על כוחים ממדינתן. אומר רש"י, כמות שהן גזוזות, כי שאר כל גזות המדינה. זה לא גזי צמר שבאו מהאומן, שאתה יכול לזהות, זה מהאומן הזה. והניצי פשטן. חבילות כאלה של פשטן. ולשונות של ארגמן. ארגמן, אומר רש"י, צמר סרוק ומשוך. כמין לשון וצבוע ארגמן ומצוינן. זה נקרא סטנדרט. זה לא משהו עם סימן. הרי אלו שלא דברי רב מי. אז פה במשנה, המשנה מנתה 10 דברים. רב יהודה אומר, כל שיש בו שינוי, חייב להכריז. אם יש דבר כזה שתמצא בתוכו שינוי, כיצד? מצא עיגול בתוכו חרס, כיכר ובתוכו מעות. בעצם הגמרא מגדירה את זה כסימן הבא מאליו. זאת אומרת, יכול להיות שזה נפל שם בטעות, וזה לא הונח שם כסימן. רבי יהודה אומר, צריך להכריז. ומה רב מאיר חולק עליו? הגמרא תיתן כמה אפשרויות. רבי שמעון בן אלעזר אומר, כל כלי אנפוריה, כל כלי אנפוריה, כוונה כלים חדשים, אין חייב להכריז. אם זה כלי חדש שלא סבעתו העין, אין מה להכריז, אין בו סימן, וגם אין בו תביעות עין. אומרת הגמרא, פירות מפוזרים, ככה אמרת במשנה. וכמה? שואלת הגמרא, מה ההגדרה של פירות מפוזרים? אמר רבי יצחק, קו וארבע אמות. עד כאן דברי רבי יצחק. שואלת עליו הגמרא, איך אדמי? היא דרך נפילה, מה פירוש וכמה? אפילו טו ונמה, אפילו אם היה יותר מקו, כמה שזה נפל. אם כן, הבעלים מתייאש. זאת אומרת שמכוח הקושייה הזאת אנחנו מבינים שכשהגמרא פתחה מקודם וכמה, זה חלק מהדברים של רבי יצחק. רבי יצחק שואל וכמה, והוא מסביר לנו. קו בארבע אמות, אז מה שבשמת בכלל שואל וכמה? אם זה בדרך נפילה, אפילו טו ונמה. והיא דרך ינוח, אפילו בציר מהכי נמי לו. הוא הניח את זה. אמר רב עוקווה בר חמא, במחנשתא דבידרי עסקינא. כאן אנחנו מדברים במקום שאוספים את כל התבואה אל הגורן. מחנשתא דבידרי, אומר רש"י, שעת אסיפת גרנות. ופה בשטח הזה הבעלים דש את כל התבואה. והוא אסף את כל התבואה. כיוון שנשאר לו קצת על הרצפה, כבר לא אכפת לו מזה. קו בארבע עמוד דנפיש תרחיו. מבחינתו זה יותר מדי תרחה לתקופה ולאסוף את הקו הזה. לא תרח איניש ולא הדרתי ושקילו. הוא לא יחזור ויקח אותם, אלא אפקורי מפקר לו. אבל בציר מאחי, אם זה יהיה שטח יותר קטן, זה יהיה קו בשלוש עמות. זה לא כזה תרחה. תרח והדרתי ושקילו ולא מפקר לו.
אז לכן רבי יצחק אמר, מה זה פירות מפוזרים? קו בארבע אמות. בואי רבי ירמיה, חצי קו בשתי אמות מהו? ומה הרעיון של הספק שלו? קו בארבע אמות טעם המים משום דנפיש תרחי? חצי קו בשתי אמות, כיוון דולא נפיש תרחי, הוא לא מפקר לו. אולי כיוון שזה שטח מאוד קטן, הוא לא מפקיר אותם. עוד דילמה, קו בארבע אמות, למה אדם לא אוסף? בגלל שזה לא כמות חשובה. משום דולא חשיבה. ולפי זה, וחצי קו בשתי אמות, כיוון דולא חשיבה, מפקר לו. אותו ספק מסתפק עכשיו רבי ירמיה במקרה אחר. קביים בשמונה אמות. היינו במקום שטח של ארבע על ארבע, שטח של ארבע על שמונה. אבל שתי קביים. מהו? קו בארבע אמות טעם המים משום דנפיש תרחיו, וקושקל קביים בשמונה אמות. כיוון דנפיש תרחיו, יש יותר תרחה לאסוף אותם, אז בטח מפקר לו. עוד דילמה משום דלא חשיבה. זה לא כמות חשובה. אז לפי זה קביים בשמונה אמות, למרות שזה אותו שטח יחסי, אבל זה כמות כפולה, כיוון תחשי ולא מפקר לו. אופן שלישי של הספק, קו סומסומין בארבע אמות, מהו? קו בארבע אמות טעם המים שום דולא חשיבה, ושום שומין כיוון תחשיבה, זה פרי יקר, לא מפקר לו, או דילמה משום דנפיש תרחיו, אם כן, וקושקל שום שומין, כיוון דנפיש תרחיו, תפי, תרחה הרבה יותר גדולה לאסוף שום שומין מהרצפה, מפקר לו. ספק רביעי, זאת אומרת, מקרה רביעי לספק שלנו. קו תמרה בארבע אמות, קו רימוינה בארבע אמות מה? קו בארבע אמות טעם המים שום דולא חשיבה. אז קו תמרה בארבע אמות, קו רימוינה בארבע אמות נמה, כיוון דולא חשיבה מפקר לו. עוד דילמם שום דנפיש תרחיו. וקו תמרה בארבע אמות וקו רימוינה בארבע אמות, כיוון דולא נפיש תרחיו. זה פרות גדולים, לא מפקר לו. מה נאמר? תיקו. זה מעשה שפה עיקרון אחד בכל ארבעת המקרים. האם קו בארבע אמות שאמר רבי יצחק, זה בגלל שקו אחד באוף חלק יחסי, בשטח יחסי של ארבע אמות יש הרבה תרחה? או בגלל שהצירוף הזה, זה כבר לא חשוב בעיניו. טוב, עכשיו הגמרא עוברת לנושא חדש, איתמה. ייאוש שלא מדעת. מה הכוונה ייאוש שלא מדעת? דבר שסתמו ייאוש לכשידע שנפל ממנו. דבר שכשהוא ידע שזה נפל, מסתבר, אנחנו יודעים שהוא התייאש. וכשמצאו, כשהמוצא מוצא אותו, עדיין לא ידעו הבעלים שנפל מהם. אז זה נקרא, בעיקרון הם מתייאשים, אבל הם לא יודעים שהם מתייאשים. אביי אמר, לא הווה ייאוש, ורובי אמר, הווה ייאוש. מבאר את הגמרא, את הדיון. בדבר שיש בו סימן, שכשהוא ידע הוא לא יתייאש, כולם לא פליגי דלא הווה ייאוש, ואף על גב דשמני דמייאש לבסוף, אם אדם הרים את החפץ, ואחר כך הוא, מוצא, הוא שומע את בעל העבדה שהוא מתייאש. מה הוא שומע שהוא מתייאש? הוא שומע שאומר, וואי לחיסרון כיס. אז לא אבי ייאוש. אני לא אומר זה כבר ייאוש מראש. לא. מאותו הרגע שהוא התייאש זה ייאוש, אבל לפני כן לא. אז אם אדם הרים עבדה לפני ייאוש, זה לא שלא. למה דחיית לידי באיסור ההודעת לידי? דלך ידע דנפל מיני, כשאדם רגיל יודע שנאבד ממנו, נפל ממנו דבר עם סימן, לא מייאש. מימר אמר, סימן הייתי בגבה, יהיב נסימנה ושקיל נלה. אז ממילא, יש כאן יסוד ראשון. בדבר שאדם לא מתייאש בדרך כלל, היינו דבר שיש בו סימן, ואדם הרים את זה לפני ייאוש, לכול העלמה, הוא חייב להחזיר. אפילו אם אחר כך הוא יודע שהבעלים מתייאשים, הוא צריך להחזיר. מה שלא מועיל ייאוש לאחר שהבן אדם הרים. למה? בפשטות. בגלל שכשאני הרמתי חפץ, זה כבר ברשות הבעלים. אני שומר את זה בשבילהם. לא מועיל ייאוש לדבר שהוא ברשותו. עוד מקרה. בזוטו של ים ובשלוליתו של נהר. זוטו זה התפשטותו. יש מקומות בשפת הים שהים לפעמים מתפשט. עולה עליהם. שלולית זה גם כן לפעמים הנהר עולה מעל גדותיו והוא שולל שלל, תופס דברים. אז דבר שהים תפס
בזוטו של ים, בשלוליתו של נער, אף אגב דהית בסימן, רחמון אשריה. סליחה. כדי בהין למה לקמון, כפי שאנחנו נראה בהמשך שזה נימד מפוסק. זה נקרא דבר שעבוד ממנו ועבוד מכל אדם. אז במקרה כזה בוודאי אפשר לקחת. כי בלי גה, מה זה אפשר? אפילו לפני שהבעלים התייאש. כולם יודעים שזה יאוש. מתי נחלקו אביי ורובה בדבר שאין בו סימן? אביי אמר לו, אבי יאוש דה, לא ידע, זה נפל מיני. אם הוא לא ידע שזה נופל ממנו, אז הוא עוד לא התייאש. רובה אמר, אבי יאוש דה, לכי ידע, זה נפל מיני, מייאש. מאמר אמר סימון אלת לי בגבי, אם ככה לומד רובה, מההשתו דה מייאש. אומר רש"י, והרי נפש הרי נפל, וכשיודע שוב אין דעתו עליו. אז זה הוויכוח הבא ורוב. סימן פמגש ממק גתי כק סעז. זה סימן לכל הראיות שהגמרא מנסה להביא במחלוקת הבא ורוב. תושמע. אז הגמרא מנסה להביא כמה ראיות מהמשנה שלה. פירות מפוזרים. הרי אילו שלא. שאתה מראה, לא ידע זה נפל מיני. אולי בעל הבית עוד לא יודע שזה נפל. אז הוא עוד לא התייאש. אז מה אתה רואה? שכיוון שאני יודע שכשהוא ידע הוא התייאש, כבר מותר עכשיו, רואים שיאוש שלא מדעת, הוויאוש. עונה הגמרא, הוא אמר, רב עוקיבא בר חמא במחנשת דבידרי עסקינא, שאם ככה הוידע מדעתי. הוא הניח את זה שם, זה הפקר. תושמע, מאות מפוזרות הרי אלו שלא המאיה, לא ידע דנפל מיני. גם על זה עונה הגמרא, התאמנה מכדי רבי צרוק, דאמר רבי צרוק, אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה ושעה, כך הוא אומר, על הברייתא להלן, אוכנה מאדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה ושעה, אז אני אומר, בטח הבעלים כבר יודע שהמאות נפלו ממנו. תושמע עיגולי דבלה וכיכרות שנחתום הרי אלו שלא המאיה, ולא ידע דנפל מיני. התאמנה מאגב די יקירה מידע ידע בהו, כיוון שהם כבדים, הוא שם לב כבר שהם חסרים אצלו. אז הוא התייאש. תושמע ולשונות של הגמן הריינו שלו והמאיה לא ידע דנפל מיני. התאמנה מאגב די חשיבה, כיוון שזה דבר חשוב, יקר קצת, משמוש שממשמש בהו, הוא כדי רבי צרוק עם אותו עיקרון. תושמע, כתוב בברייתא, עד כאן הבאנו ראיות מהמשנה, עכשיו עוברים לברייתא. המוצא מאוד בבתי כנסיות ובבתי מדרשות ובכל מקום שהרבים מצויים שם. הרי אילו שלא, מפני שהבעלים מתייאשים מהם. שאתה מראה והלא ידע דנפל מיני. אולי הבעלים עוד לא שם לב. אז כאן המקור, אמר רבי יצחק, אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה. תושמע, מאימתי כל אדם מותרים בלקט. משנה בפי. אדם שקוצר את השדה ונופלים לו שיבולים, שיבולת אחת או שתיים, צריך להניח אותם לעניים. זה שייך לעניים, אדם עשיר אסור לו לקחת את זה. אבל יש כבר תקופה שאני אומר, העניים כבר רוקנו את השדה, ואם בכל אופן מצאת שם איזה לקט, כל אחד יכול לקחת. מתי זה? ממתי כל אדם מותרים בלקט? אומרת המשנה, מי שילכו בה הנמושות. ואמרנו, ואמרינן, מהי נמושות? ואמר רבי יוחנן, סבא דאז לי התיגר. אנשים זקנים שהולכים על מקל. כיוון שהם הולכים על מקל, הם רואים כל דבר. ואם הם כבר עברו ולא מצאו את זה, אחרי שהם עוברים בשדה, כולם אומרים, די, בטח הם לקחו הכל. ריש לקיש אמר, ליקוטה בתר ליקוטה. היינו, הלוקטים אחר הלוקטים. מה זה שייך למילה נמושות? אז רש"י מבואר כמו לא ימיש שנוטלים ומשין הכל מלפניהם. היינו קבוצה שנייה כבר שבאה. בכל אופן, מה אתה רואה מכאן? שאחרי שעברו הנמושות כל אחד יכול לקחת. למה? לכאורה בגלל שהעניים מתייאשים. אז אומרת הגמרא, והמאי, נעיד העניים דאחא מיאשיה, העניים של העיר הזאת יודעים כבר שהנמושות עברו אז הם מתייאשים. אבל היא כעניים בדוכתא אחריתא דלומיה, שהם עוד לא יודעים שהנמושות עברו כאן. אז מה אתה אומר? כי כמה שכשהם ידעו שהנמושות עברו הם התייאשו, אז ייאוש מראש זה ייאוש. היינו איש שלא מידע, אתה וייאוש. אמרי,
כיוון, עונה הגמרא, כיוון, דאי כעני מוחה. הנח מעיקורי היו שמייאש. ואמרי עניים דעת המלאקטרי. עניים של עיר אחרת, כיוון שהם יודעים שגם בעיר הזאת יש עניים, הם כבר מראש מתייאשים מפורש, הם אומרים, העניים של פה ייקחו. הם מבחינתם עוד לפני איך שבעל הבית קוצר הם כבר מתייאשים. תושמה, משנה במייסרס. קציעות בדרך. קציעות זה תאנים יבשים. ואפילו בסד שדה קציעות, אפילו אתה עובר על יד שדה, שיש שם תאנים לייבוש, ואתה רואה קציעות בדרך. וכן תאנה נוטה לדרך ומצא תאנים תחתיה, מותרות משום גזר. ופטורות מן המעשר, כמו כל הפקר שפטור ממעשר. בזיתים ובחרובים עשו. אז שאנחנו רואים ככה את המשנה, מה אנחנו אומרים? ברי שמה כתוב, שזה מותר. ואולי בעל הבית עוד לא יודע. אז לכאורה ראיה מהרשא, שיאוש שלא מדעת, אב יאוש. הסיפה שאומרת זיתים וחרובים עשו, כנראה שהיא משמע ממנה. שכיוון שבעל הבית עוד לא יודע שזה נפל, הוא לא מתייאש. אז ראיה שיאוש שלא מדעת, לא אב יאוש, כמו הבית. אז מתחילה הגמרא ואומרת, בישלמה לאביי, בישלמה רשא לאביי, לא קשיא. אגב, דחשיב וממשמש בהו. כיוון שהקציעות חשובות לו, אז הוא מדי פעם הולך לבדוק, אז אם אחת נפלה, הוא כבר ראה והתייאש. תאנה נמי מידע ידיע דנטרה. הוא יודע שתאנים רגילים לנשור וליפול. אלא סייפה, לרובה קשיא. לפי רובה שיאוש שלא מדעת זה יאוש, אז למה אסור לקחת את הזיתים והחרובים? דקטני בזיתים ובחרובים אסור. אמר רבא בואו, שייני זית הועיל וחזותו מוכיח עליו. רואים על הצורה של הזית שזה מתאים לעץ הזה? אם כן, כל מי שיראה זית על הרצפה יחזיר אותו לבעלים. לכן הבעלים לא מתייאש. הוא לא מפקיר אותם. ואף אגב דנטרין זיתם מידע ידיע, דוכתא דאיני שינישו. אומרת הגמרא, יחי אפילו ראשונה, גם בתאנה. אדם מזהה שזה התאנה של העץ הזה. אמר רב פופה, תאנה עם נפילתה נמאסת. לכן הבעלים מראש כבר מתייאש, אומר, כשהיא תיפול אני לא צריך אותה. תושמע, הגנב שנטל מזה ונטל לזה. הוא גנב גניבה אחת, אחר כך הוא בא למקום אחר, ראה גניבה יותר מעניינת, הניח את הישנה ולקח את החדש. וכן גזלן שנתן מזה ונתן לזה, וכן ירדן, היינו שטף של נהר, שנתן מזה ונתן לזה. מה שנתן, נתן, ומה שנתן, נתן. אז בשלם גזלן וירדן, וככה זה לו, הוא ראה שהירדן חוטף לו. הגזלן הוא ראה שהגזלן לוקח לו. הוא מייאש. אלא גנב, מי כוחזי לידי מייאש? הוא גנב בשקט, אולי בעל הבית בכלל עוד לא יודע ועוד לא התייאש. רואים מכאן שיאוש שלא מדעת, הווי יאוש. תרגם הרב פופה שמדובר כאן בגנב כזה שהוא ליסטים מזויים. אז למה קוראים לו גנב? כי בסופו של דבר, נגד הבעלים הוא בא עם כלי זין, אבל משאר אנשים הוא מתבייש, הוא עושה את זה בשקט. לכן הוא גנב. יחי, היינו גזלן. אני אומר, תראי גבני גזלן, יש גזלן כזה שמעיז לגמרי, לא מתבייש מאף אחד. יש גזלן שעל הבעלים הוא בא בליסטים מזוין. אם כן, במקרה כזה, הבעלים בוודאי יודע והתייאש. אנחנו נעמוד כאן באמצע הסוגיה, עד כאן דף חוף א'.